מה קורה כבשות? כאן טינשיפ, והיום אני הולכת לשחק במיינקראפט. אין לי שמץ של מושג מה אני עושה, ואין לי מושג איך אני עוברת רגיל. אוקיי. איך אני יורדת רגע? אני גאון. אין לי מושג איפה זה התחרות בנייה. אוקיי, בינתיים, מאוד תודה לכל אלה שנרשמו, וממש לא ציפיתי שאני כבר סרטון אחד עשיתי וכבר יהיה לי 50 סאבים, כאילו רשומים. לא האמנתי שזה יקרה. וואי. ואיך אני הולכת? אוקיי, אז עכשיו הצלחתי להיכנס לתחרות בנייה. אוקיי, ואני הולכת ללחוץ על שתם דברים. צריך... מה זה? רגע. מה זה? טרקטור! פורסט! מה זה פורסט? יער? אוקיי. מה אני? סתירה? אוקיי. אני לא יודעת, זה יהיה גרוע. אני לא יודעת איך. אני עושה פתירה מצמר כחול. אוקיי. לא. אוקיי, תשאר כאן. אוקיי, עכשיו אני בונה טירה, כמו בדיסני כזה. כן, אתם מבינים? זה לא כאן. כאן. אין לי את הכישרון של האח המוכשר שלי. אז אל תתפלו אם זה יצא מכוער כמו תחת. זה תלוי אבל של מי התחת. אופים זה! באמת? אוקיי. 2, 3. עכשיו אנחנו עושים... מה? איך יש לי רק עוד 4 דקות? אפילו עוד לא עשיתי את הטירה. הם לא אוהבים אותי. All around me are familiar faces, worn out. אוקיי, זה טירה. איך? אני לא יודעת. אוקיי, עכשיו אני בונה. אני בונה פה וקצת לא שולטת בזה ממש. לא שולטת בלחצנים, לא שולטת בכלום, לא יודעת. וואו, איזה יפה. זה יותר נראה כמו עוגה. וואי, למה עשיתי את זה כזה רחוק? אופסי. אוקיי, אז עכשיו אני מרחיבה את זה טיפה, מעריכה את זה. ואני ממש לא טובה בדבר הזה. אוקיי, עכשיו אני עושה עיניים. איזה חמוד יעשה לי, אלוהים ישמור. בחיים לא עשיתי דבר כזה, וזה מה זה חמוד. נעשה גם פה כזה קטן. אני הולכת לעשות לו לחיים מסמיקות, ואני איבדתי לגמרי את פה כזה. אופסי. איך אני חוזרת? עכשיו. זה יצא מכוער. אוקיי, יצא לי נייס. אבל זה לא נראה כמו... אומייגאד, אני יודעת. נראה לי עושים את זה כאן. כזה. נצנצים, אין נצנצים, נלך על אש. אריאל אמר לי שיש הגבלה... לא! מצאתי, זכרתי שזה משהו עם שיף. אוקיי, יצא נחמד. אוקיי, אז אני גמרתי. תכננתי לעשות אפקט אחר, אבל גמרתי. מה זה? מה זה העשן הזה? אומייגאד, זה אמייזינג. ככה, תעשו כולם ככה, אני חדשה. ככה. אני ראיתי שלא עושים לי ככה. אוף, אני מקום שמיני. אוקיי, אז כאן נגמר הסרטון שלנו. זה ממש יעזור לי אם תצאו בלייק, תעשו סאב ותחצו לפעמות. יאללה ביי.